וכמו שאמרת, אפשר יהיה להשתמש בזה גם לפרויקט ההנצחה הלאומי, ועליו אנחנו רוצים לדבר עכשיו. כאן איתנו באולפן פלג לוי, אחד המתעדים מטעם הספרייה הלאומית. תספר לנו קצת על הפרויקט הזה. גם הוא בעיקרו פרויקט שמתעד בווידאו את הסיפורים של האנשים שהיו שם, ואנשים שמטפלים בזירות, שטיפלו בזירות בימים הראשונים. כן. מה שקרה בעצם זה שמרגע שקרה האסון, כבר יום יומיים לאחר מכן, היו כל מיני דינמיקות פרטיות, אזרחיות, ציבוריות, שקדימה לרוץ, רצים לתעד את הניצולים. ואחד הפרויקטים הגדולים זה פרויקט 710, שזה כל החבר'ה של היוצרים הדוקומנטריים, והם רצים ומתעדים. אנחנו, אני אומר, אני בשם פורום קטן, אני עצמי עסקתי כבר 15 שנים בתיעוד דור תש"ח, פרויקט תיעוד של דור תש"ח. ויש פרויקט תיעוד של ששת הימים, ופרויקט תיעוד של יום כיפור. אז יש איזשהו מיליה של אנשים שעוסקים בתיעוד כבר שנים, האורל היסטורי. אנחנו ישבנו בינינו, אני חייב להזכיר את האנשים שעוסקים בזה, ואמרנו, כל הזמן רואים עוד פרסום, עוד פרויקטיות ועוד פרויקטיות, בואו נעשה איזשהו פורום מרוכז. האנשים שישבו ועשו את זה, זה מרגלית בג'רנו, שרון רפופורט, רוני מיקל, רותי פרנסדוף ואריה ליבני. אוקיי, אולי נראה רגע קטע מזה? נראה רגע קטע ונמשיך לדבר. לא, אוקיי, זה משהו אחר. כמובן של כל איזה כמה מטרים אנחנו רואים עוד גופת לוחם וחייל. אנחנו מתחילים לסרוק, אומרים שבאזור המרטאפ, איפה שכל הרכבים היה מחבל, באמת מבצעים שם סריקה כזאת חפוזה, לא יותר מדי, רואים שם נזק עצום לרכבים, הם כאילו הם ירו בכל הרכבים שם, כדי שגם אם הצבא יגיע, יהיה לו קשה לתמרן החוצה ולהוציא כוחות. בשלב הזה צריך להגיד גם שפתאום הגיע רכב מכפר עזה, מתוך הכפר, עם בן אדם שלבוש לבן, אילם, שאמר לנו, כאילו עשינו ככה להמיס את הפצועים עליו, ושהוא חף מפשע. חשדנו בו מאוד, אמרנו, כאילו, תאר בנו את הסימן שלה שאולי הוא מחבל או משהו כזה, אבל גם לא חשבנו מספיק, כנראה. פינת הפצועים, ובדיעבד גילינו שהוא באמת מחבל שניסה לברוח. אז כן, זה פשלה שלנו. לא נראה לך, הוא היה לבוש לבן? נראה לבוש לבן, נראה כמוני כמוך. שם נכנסנו כבר לפתח עצמו של המבנה כדי לנסות להבין מה קורה בפנים. הייתה שם שוטרת באחד החדרים הקרובים לפתח שהייתה עם כדור ברגל. אמרה לנו שיש המון מחבלים בתוך המבנה. כל שאר השוטרים שהייתה כנראה הרוגים. וזהו, זה מה שהבנו תמונת מצב מבחינת מה שקורה בסיטואציה עצמה. איך היא ניצלה? הצלחנו לחלץ אותה בשלב מסוים. ניסינו להיכנס בהתחלה עם החבר'ה של מג"ב, ירינו במצלמות בחוץ כדי שאם המחשבים שם עובדים שלא יזהו אותנו. היה שם הרבה הרס, הרבה שוטרים הרוגים, לצערי הרב. אז זה דברים שאתם מצלמים כבר בימים הראשונים. זה פרויקט שאני קשור אליו באופן אישי, זה פרויקט תיעוד של חיילים, פה במקרה עם אוגדה 98. אנחנו יודעים היום שכל החיילים שלחמו ביום הראשון לאט לאט מתרכזים ליחידות שלהם, לתיעוד של החיילים. עכשיו, אבל החשיבות של הפורום, נכון לרגע זה אנחנו מיפינו 80 יוזמות, 80 יוזמות תיעוד, זה מתיעוד של אומנות דרך הצד המשפטי ועד לתעד חיילים ותיעוד הניצולים. עכשיו, אם נחבר את זה עם הפרויקט של המשטרה, אנחנו בסופו של דבר נגיע לאיזשהו מאגר מידע שברמת הרזולוציה, עם הצלבת חומרים, אפשר יהיה לשחזר את כל האירוע. וכאן אחד, בתיעודים עם החיילים, עולים סיפורים שלדוגמה, מה שמספר אותו רב סרן, באחד מהרגעים בבארי, בקרב, יוצא פתאום אדם אזרחי על חולצה לבנה, ועושה ככה לב, ומסמן להם שהוא אילם, כן. זה בעצם מחבל, ומסמן להם, תנו לי את הפצועים, אני אקח אותם. ובתוך סערת הקרב הם בעצם לא ברור להם, חושדים ומכניסים שלושה פצועים איתו לרכב עם החובש. וואו. אנחנו תיעדנו פה גם את המפקד וגם את החובש, וכשהוא יוצא החוצה הוא בקושי יודע לנהוג, עוצרים אותו במחסום, השב"כ מיד תופס אותו, אומרים לו תכתוב משהו, תראה שאתה יודע לכתוב עברית, הוא כותב בערבית, לוקחים אותו. ובאירוע הזה אפשר להגיד שהוא הציל אולי שני פצועים שהוציא אותם. החייל שנפטר שמו בנימין לב, נפטר באירוע הזה, צנחן. אז עולים כל מיני סיפורים חזקים מאוד מהשטח. אתה יודע לומר כמה עדויות אספתם עד עכשיו?
אנחנו לא יודעים בכל הפרויקטים ביחד, זה יש מאוד, זה יגיע לאלפים, כי צריך להבין, להבדיל בין תיעוד בעל פה, כי תיעוד בעל פה זה לשבת עם האדם ולספר את הסיפור. כן. זה תיעוד כללי זה לקחת גם את הכתבות. עוד יגיע שלב של המלחמה של כן. לתעד גם מקבלי החלטות, לתעד אנשים שהיו אפילו שגרירים. התיעוד יגיע לרמה כזו, בינלאומית גדולה ורזולוציה אדירה. אחד הדברים הגרועים גם יהיו העדויות הנוראיות של המחבלים עצמם, על זה עוד לא דיברנו, שהם מופיעים, יופיעו בכתבי האישום הפליליים, ולאחר מכן אני מניח שגם השתמשו בהם, כי כל החקירות של אותם מחבלים כן. מצולמות, כי כולם נחקרים בעצם על רצח, לא על משהו אחר. כן, ויש חשיבות אדירה לתיעוד הזה. גם עם עשרות מעשי רצח. נכון, אבל גם מי שלא, הם עשו את זה במשהו כמו צוות אחד, העובדה שהם נכנסו והיו שותפים לאירוע הנורא והמסכן. כבר באמת ראינו חומרים של חקירות מחבלים, שגם שב"כ הוציא, גם אגף המודיעין. אז הכל יצטלם. אני רוצה להגיד משהו בראייה היסטורית. כשאנחנו נכנסנו למלחמת העצמאות, זה היה הגנה, אצ"ל, פלמ"ח, לח"י, מחתרות, נלחמו ביחד, קם צה"ל, לחמו את המלחמה, ניצחו את המלחמה. כשחזרו לחיים, התחילו החיים האזרחיים, התיעוד חזר לסקטורליות של קודם. ההגנה תיעדה את האנשים שלה, הפלמ"ח הוא תמיד בנפרד, האצ"ל והלח"י. לא היה אף פעם תיעוד שלם של מלחמה. ששת הימים, רק לפני כמה שנים התחילו לתעד, ואחד הפרויקטים החשובים... כן, זה פרויקטים שעדיין משלימים אותם. הפרויקט של דור כיפור, כן. שהשיא שלו הם הגיעו ביום כיפור האחרון, זה אנשי דור כיפור שבעצמם ראינו. וכשאנחנו בדור תש"ח גילינו שרוב הנופלים של כיפור הם בנים של דור תש"ח, הם עכשיו מראיינים את הנכדים של כיפור שהם הבנים של דור תש"ח. וואו. זה אירוע, גם מבחינה, אני חושב ש... בינלאומית שהסתכלו אחר כך מחקרים באוניברסיטאות בעולם, מה קרה כאן? מה קרה בעצם מבחינת התיעוד של מלחמה? אין לזה אח ורע. כן, ויש לזה חשיבות אדירה כאמור, גם לעובדה שזה נאסף בזמן אמת סמוך לאירועים. אפרופו היסטוריה, אתם יודעים שעדיין לא נקבע שם למלחמה. כן. זה ברור שחרבות ברזל זה לא יהיה. יש צוות במשרד הביטחון שחושב על זה. בינתיים על המצבות של הנופלים, החיילים, כותבים נפל בקרב בעזה, אבל עוד אין שם למלחמה. ובין היתר יש דיון האם להכניס את השם עזה למלחמה, לשם המלחמה. כי לא רוצים בעצם אולי לבזות את זכר הנופלים בזה שהשם יהיה... שהשם עזה יהיה בהגדרה של המלחמה. כן, למרות שזה מופיע במלחמות קודמות שלנו, כמו מלחמת לבנון וכולי. נכון, מלחמת לבנון הראשונה, לבנון השנייה. אבל אתה אומר בעצם שיש הבנה שחרבות ברזל זה לא יהיה... שלג, וזה לא תפס, ששלום הגליל. זהו, זאת השאלה, כי השם חרבות ברזל נקבע על ידי מערכת הביטחון. זה נדמה לי ברור לכולם במערכת הביטחון, זה לא תהיה מלחמת חרבות ברזל, זה ברור. אבל השאלה, איזה שם יהיה למלחמה, אם זה יהיה מלחמת עזה באמת. אוקיי. אנחנו היום מלחמת עזה הראשונה, או... אגב, טוב, יש לנו עוד הרבה... אנחנו ב-11, והיום מתקיים ב... אז זה יום הזיכרון בעצם לבריטים, והבריטים כאן יש כמעט 20 אלף חיילים שקבורים בארץ, שהטקס שעשו להם עכשיו באנגליה, והפגינו נגדו בעצם כל אירופה, גם הצרפתים וגם הגרמנים מציינים את סיום מלחמת העולם הראשון. חברים, תודה רבה. אגב, זה גם יום מות ערפאת. פלג, תודה רבה שבאתם. 11 בנובמבר, בשעה 11, נכנס הפסקת האש ההיסטורית. אוקיי, יש לנו אירועים אקטואליים לפני כל ההיסטוריה שאפשר לדון בה.